שלום וברוכים הבאים לסרטון של Magic Tutorial Trick. טוב, אני אריאל ויש לי כמה דברים לומר לכם. טוב, דבר ראשון, מצטערים שלא העלינו סרטונים בזמן האחרון. היינו בטיול שנתי וככה זה היה סוג של הרבה זמן. אז כן, וכמו שאתם רואים, אנחנו כאן הבאנו חבילה חדשה מגניבה. אפשר לעשות איתה כאילו קסמים שונים, יש כאן קלפי בונוס, ג'וקר אחד, קיצר מגניב. טוב, אז אנחנו עומדים, כמו שאמרתי, אנחנו היינו בטיול שנתי וכל אלה, וזה הרבה זמן ולא יכולנו לעלות סרטונים ואנחנו ממש מצטערים. ואנחנו עומדים לעלות סרטונים מחדש, פשוט כאילו להתחיל לעלות סרטונים, אתם יודעים, יותר פעמים בשבוע. לא נצליח לעלות 2 כל יום, אבל נצליח לעלות בטוח כמה בשבוע. טוב, אז זה בערך כל ההודעה. אני מבטיח שאם תבקשו נעלה סרטונים עם טריקים יותר קשים, נלמד איך לערבב ככה ריפל שפל, ואולי נלמד גם פורסים, ואת זה אני מאוד אוהב. נוכל ללמד גם color change, שאת זה אני הכי אוהב. תסתכלו מה זה. לא הצלחתי. קיצר, זה קלף שמשנה את הצורה שלו ככה. ובעצם זה מה שאנחנו יכולים לעשות. סתם נגיד, אני אעשה דוגמה של פורס. זה הולך ככה, שמישהו יגיד לי סטופ. אין לי כאן כרגע מישהו, אז סטופ. ואני יודע שהקלף הזה הוא אס עלה. אז זה כאילו פורס, זה לגרום למישהו לבחור קלף מסוים שהוא לא יודע שאתה גורם לו לבחור אותו. נוכל ללמד את זה. מי שירצה פשוט שיגיד מה הוא רוצה שנלמד. נוכל ללמד גם טריקים לא בקלפים, אז זה רק נצטרך לעבוד. רוב הטריקים שאנחנו יודעים זה בקלפים. אז אנחנו רוצים באמת שהערוץ שלנו יצליח וכל אלה. אולי נעשה giveaway וכל אלה, אם זה ממש יעבוד לנו. טוב, תעשו לייק, תעשו סובסקרייב. אנחנו מאוד רוצים שיהיו מנויים לערוץ, כי אם לא יהיו מספיק מנויים, פשוט לא נוכל לעשות את הגיבווי. אז טוב, רוצים לראות אתכם, ויאללה ביי.